מישהו עצר בצד, ראית את זה? לא, איפה? איפה, איפה, בפרד? מה? בפרד, איפה? הוא לא מזהה בטח כלום אחר. שתוק כבר, כמה אתה מדבר, אחי? שתוק, אתה שאני לא אפיל אותך למטה. הלו. כן, הוא ינסה אחי, אבל זה כבר אנשים שמים עיניים. תגיד לו שמישהו עצר בצד, תגיד לו את האמת. מישהו עצר בצד, נו, מה? מיטה אחת ליד ביט? אתה לא עוד רכב עצר שם, לא? אחי, שכן. מי נחמן? אתה נחמן? מי זה החברה האלה? זה נחמן ונתן. הם שולטים פה בסנפלינג הזה? אני מקווה. הדמוקרטיה החופשית מחייבת תקציבים רציניים בשביל להגיד את האמת שלך. אז אנחנו, אין לנו תקציבים, אז אנחנו עושים מה עושים. עכשיו הולכים לצרף את הרצל לתנועה שלנו. הם אוהבים את הפעולות האלה? אחלה פעולה שהיא בטעם. מה האג'נדה המרכזית של המפלגה הזאת? תקן את העולם, תיקון הכללי למדינה. וזה מה זה אומר? המדינה יכולה לתקן. נותן לנו דעת לתקן. תיזהר, אחי. בוא נפתח את המדבקה, נחתוך אותה. אני חותך לך את החתיכה הזאת, חתיכה... אתה צריך לחבר למעלה, תיקון הכללי למדינה. שתי חתיכות כל מילה. תעזור לי רגע, תפוס לי את הצדיק. איפה הכיפה ננח? אתה מדביק לו את זה על המצח, מעל הראש, ומה שנשאר מלמעלה עד למעלה, מה שנשאר מלמעלה, אתה מקפל לצד שני. הבנת? היי, רבנו. אז אתה הייתי למעלה, אומר לי מה לשים, מה זה? בוא נראה אם אני מצליח לעלות פה, אני לא יודע. זה עם חוטים עכשיו יותר כבר, טוב, אני, אז אני עולה. ועכשיו אני זוכר איך שאלינו. יאללה, סבתא, תנו, תעלו כבר. אתה רוצה להעביד אותי? תעלה. בוא לפה, בוא אליי, אני משוגע. בוא נראה ממעלה, אדוני נראה, אני צריך לכם. קדימה, פנות, אתם באו בזמירה, נראה, גדול, אדוני נראה, גדול לכל בו. מי סתם לדוד שומרי, נראה לי חסיתי, וחמה עד לאדוני, אדוני, אתה תורתי בעל עליך. תחזיק את זה ככה. נפגשים לסוב הרצה, אדוני תוסף תילה. אני בוא צבע גם אחרי מהארץ, בעל עשי מסתם דף. כבר לצאה את מותן. לא, זה לא נדבק. בסדר, הרגע אנחנו נתחיל בעצודים. צאה אלה צביק ואין סנן מקפיץ בטריק. כל בסדר, בבקשה. נותן לדם. שתיים? שלוש. שלוש, יאללה. אין שימוי עסקה, אחי. לא, אל תדע, בסדר, אני... אתה אומר זה בסדר, אבל לי זה כואב, אחי. משטרה. כרגע בסרטון שאנחנו מנקים את ארץ ישראל, אחי. אם הרצל היה יודע ששמים עליו כיפה של רבי נחמן... הוא יודע, הוא יודע. הוא שמח אפילו. הוא אומר, כן, זה מה שהתכוונתי, רק לא ידעתי. הרצל, תרקוד, הרצל, שים רמקולי. תעשה שמח, הרצל. ננח. כל משפט אתם מסכים בננח? כן, תשמע, בדיבורים אנחנו לא הכי חזקים, אנחנו לא... אז ננח.